מבקש להתנצל על שאני נמצא יחד עם מלכה אישית במקום, משום שיש לי לרבה הצער פריצת דיסק שלא עוזרת אותי והעריכה קשה לי, ולכן ביקשתי לשחח אתכם בזום, משום שלא הייתי מוכן לוותר על הרצון, הצורך הפנימי שהרגשתי להשתתף באירוע הזה. ועמכם, הסליחה. יובל סיפר על הסיפור שהשיחה ביני לבין יעקב, והיו לנו שיחות הרבה, שבה עסקנו בשאלה האם הוא מוכן להתמנות לבית המשפט העליון. וזאת הייתה שיחה לא פשוטה. לא אני דיברתי, הוא דיבר. אני רק אמרתי לו ששבוע עלה בוועדה לבחירת שופטים, ושבוע עלה על ידי נציגים של המרדן שאני צריכה להביא בוועדה, ואני שאלתי אותה, לפני שאני מביא את המועמדות שלו לדיון אזרחי השופטי בית המשפט העליון, האם הוא בא אליו את עצמו, האם יעקב עצמו מוכן למינוי הזה? האם הם מדברים בשמו? התשובה הייתה, לא דיברנו איתו. אנחנו מניחים בשמו. אנחנו מניחים שהכל בסדר. ואז אמרתי לחבריי, שאמרתי להם את האירוע הזה, ואמרתי להם, אני מציע שלפני שאנחנו נחליט לכאן ולכאן, אני רוצה לדבר עם בעלות עצמו. וככה זימנתי אותו אליי, בית המשפט העליון, ישבנו שעה ארוכה ושוחחנו. לא, זה היה לא דיאלוג, זה היה מונולוג. את המונולוג הזה אמר יעקב דברים כפי ש... עכשיו נתקיע אותם, שהוא לא חושב שהוא יוכל לבצע את תפקידו השיפוטי כפי שהוא חושב שצריך לבצע אותו, במצבים שבהם יהיה מחלוקת בין הערכים היהודיים לבין הערכים הדמוקרטיים. כאמור, דיברנו על זה הרבה. אני לא הסכמתי אותו, אני חשבתי שכל המצבים שבהם אותם גואלה, יש פתרונות שאפשר ללכת בדרך, שיש גשר, ולו גשר צר מאוד. הוא לא חשב כך. לכן שהזכירו לי קודם שיעקב בנה גשר בין שני העולמות, זה נכון, הוא בא מהגשר בין שני העולמות, אבל הוא על הגשר הזה לא הלך. במובן שהוא לא חשב שהוא כשופט יוכל לקבל את ההכרעה המתבקשת לפתרון בעיה שהיא, לפתרון עשיית מהלך על הגשר הזה. והסתיימה השיחה בינינו על הדיווח לחברים, המודות שלו לא עדיין כן, אבל אנחנו עוד נפגשנו הרבה, אני חושב שהייתה הערכה כלפיי, והוא ידע שלי יש הערכה כלפיי. והשיחות בינינו היו רבות ומגוונות על כל הנושאים כפי שתוארו בפניכם. יש לי 10 דקות, וזה מה שניתן לי, ואני רוצה ב10 הדקות האלה להעלות שני נושאים. הנושא האחד קשור לערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, כפי שאני כתבתי עליהם בעשרות רבות של מאמרים, וכפי שכתבתי עליהם בספר האמור. ואחר כך אני רוצה לעמוד כמה דקות על ההתפתחויות שעבר המושג הזה יהודית דמוקרטית לאחר שאני כתבתי את המאמר, שיש גם חשיבות. אני רוצה לפתוח באמירה, שאני לא יודע אם פעמים מכם יודעים את זה, אבל הדיבור יהודית ודמוקרטית הוא המצאה של אדם שחלק מכם מכיר וחלק מכם לא מכיר.
צמד כזה של מילים, יהודית ודמוקרטית, העלם הרב חבר הכנסת יצחק לוי. הוא זה היה אז חבר ועדת החוקה חוק ומשפט. דנו בישיבה השנייה שלהם, בראשון ליולי 1991, ההצעה של משרד המשפטים, שבעניין הערכים, שבעניין הפגיעה בזכות חוקתית, ושם דובר שהפגיעה בזכות חוקתית יכולה להיות חוקתית, אם היא עולה בקנה אחד עם ערכיה של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית. זה מה שקרה. ואז יצחק לוי אמר, ומה יהיה עם כל החקיקה הלא דמוקרטית? מה יהיה עם כל אותה חקיקה דתית? הוא אמר, תארו לעצמכם שבאים וטוענים שיהודי לא יכול להתחבא מבחירת פיגוע לא יהודייה. הוא אומר, אני בתור שופט הייתי אומר שזה לא דמוקרטי. אבל זה היה עולה לפי ערכיה של מדינה יהודית. אז מה יהיה על זה? הוא מותר לומר שהוא חשב שיש ביקורת שיפוטית. זה מובן מאליו. ואז הוא הציע, אבל אני מוכן להסכים שיאמר במקום ערכיה כמדינה יהודית, שיאמר ערכיה כמדינה יהודית, במקום ערכיה כמדינה דמוקרטית, יאמר ערכיה כמדינה יהודית ודמוקרטית. זאת ההצעה שלו. הישיבה שלאחר מכן דיווחו נשיא הממלכה, ראובן ריבלין, שהיושב ראש הוועדה שהיה חבר בוועדה, הם אמרו, אנחנו שוחחנו עם יצחק הלוי והגענו להסכמה לקבל את העמדה הזאת שלו. וכך הדבר נכנס לחוק היסוד, וכך הוא עובד עד עצם היום הזה. הקניין הרוחני לאמירה הזאת שייך ליצחק הלוי. הרב חברי הכנסת, שהיה אחד מחברי הכנסת המזהירים יותר שהיו, היו לו עוד פגישות רבות איתו. הייתה לי הערכה גדולה מאוד בכלל. אוקיי, עכשיו, יהודית ודמוקרטית, אני רוצה לעלות רק 5 נקודות לדבר. 5 נקודות שיש בהן כדי לבטל את העמדה שלי. משום שיש עליה רבים שקראו אותה, אני חושב שלא הבינו אותה כפי שאני מבקש שתבין אותה. לרבות מחלוקת שהייתה לי במנחם אלון, שגם הוא לא הבין בנקודה מסוימת, אני כתבתי מאמר להבהיר את זה, אני חושב שלאחר מכן הגענו לעמק השווה, והעמדה שלי בעיקרו של דבר, העמדה של מדינת ישראל. העמדה הזאת אומרת בראש ובראשונה שכל אחד מהמושגים האלה יהודית ודמוקרטית צריך להיות היקפו ותוכנו צריך להיקבע על פי המקום שממנו הוא בא. לא הדמוקרטי יאמר מה זה יהודי ולא היהודי יאמר מה זה דמוקרטי, אלא כל אחד משני העקרונות האלה, התוכן שיינתן להם יהיה בתוך העמדה הפנימית שלנו. שני, העמדה שלי היא שערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית הם ערכים מורשתיים וערכים ציבוריים. ערכים מורשתיים, ההלכה, המשפט העברי, וכן יוצא בהם, וערכים ציוניים, ומנחם בן-גוריון כתב על זה יפה מאוד, גם הרצל הוא חלק מהמורשת, וגם יהודיסטים וגם תיאולוגיות, שלושה שמות שהוא אמר, הם חלק מהמורשת היהודית שלנו. וזאת כמובן גם דעתי. הנקודה הנוספת השלישית היא ששני הערכים האלה הם שני בעלי חשיבות זהה. אני לא יודע איפה אותה המחשבה הזאת עולה על דעתם של אחדים שהגישה היא, או הגישה שלי, שהחשיבות העיקרית ניתנת לערכים הדמוקרטיים והערכים היהודיים נלווים. לא, זאת לא עמדתי, אני אף פעם לא חשבתי. אלה הם הערכים שני חשיבות. האחד לא משתלט על השני, האחד לא גובר על השני. אנחנו לא מדינה יהודית שיש לה ערכים דמוקרטיים,
אנחנו לא מדינה דמוקרטית שיש לה ערכים יהודיים, אנחנו מדינה שיש לה ערכים דמוקרטיים ויהודיים. חמישית רביעית, הצמד הזה של יהודי ודמוקרטי לא ניתן להפרדה. אלה תאומי סיאם. אלה הם היחיד והבועז, אבא ואמא. מונחים שונים שאפשר למצוא אותם בפסיקה, בפסיקה שלנו. וכמו שנחת אילון כתב, כדי להבין את המושגים האלה צריך למכות בהם בתפיסה של סינתזה ביניהם, למצוא את ההרמוניה שלהם ואת המשותף שלהם, ולא לחפש את הניגודים שלהם. ופה הייתה המחלוקת שלי עם ויינברג. כשופט אתה לא צריך לפתור, לא צריך לומר, אתה הולך עם זה ולא עם זה. אתה חייב ללכת עם שניהם. אתה צריך למצוא את האיזון הראוי ביניהם. התפיסה צריכה להיות מתוך מבט רחב. ואפשר, ולא שאפשר, צריך, חייבים למצוא פתרון. זה לא ו, וזה לא אוי ו, אלא זה ו. ערכיה של מדינת ישראל וערכיה כמדינה במקום. לסוף, העמדה שלי היא לא עמדה שאין מתח בין הערכים. יש ביניהם מתח גדול. הם לא אותו הדבר. יש הבדל בין יהודי לבין במקום. יש, אבל זה מתח שלא צריך להביא לפיצוץ. לא צריך, התם האטומי הזה לא צריך להתפוצץ. אלא במתח שצריך להישאר בתוך התא. ופה זה חייבים להבין התפיסה של הפילוסוף והתפיסה של איש המדינה לבין התפיסה של המשפטן בכלל ושל השופט בפרט. התפיסה של השופט היא לא לפתור את המתח הזה. אני לא פילוסוף. ופה אתם יושבים את ההתנות שלנו. הוא ניסה לפתור את זה, ואמר אין לזה פתרון. נכון, אין לזה פתרון. אני לא חייב לפתור את המתח. המכונן בא ואמר לי, אתה צריך לתת פסק דין גם שיהיה תואם, גם את זה וגם את זה. אז כך, כל אחד מהם, מה שאפשר, כך שזה יהיה גם בדעת. ואת זה אפשר לעשות. השופט לתקוד במאמר, מה ההבדל בין איש המדע לשופט? השופט רוצה פתרון לבעיה. ואיש המדע עושה בעיה מהפתרון. והעמדה שלי הייתה, צריך לתת פתרון לבעיה. ואני חושש שיעקב ויינברג עשה בעיה מהפתרון. קל מאוד לעשות בעיה מהפתרון. אבל לא זה דווקא של השופט. לא טיפולה שנייה של הדבר הראשון שאני רוצה לומר. והדבר השני זה ההתפתחות של יראה מאחר שכתבתי את המאמר. בספר אמרנו. התפתחות שנעבר מתוך כך שחוק יסוד ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי כונן על ידי הכנסת ובא מסתובב את המשפט הדעלה שהחוק הזה איננו חוקתי ועכשיו חסון נפסקה בבית המשפט העליון שאמר, שלא נכנס לשאלה עם החוק הזה הוא ניתן לבחון את החוקתיות של חוק משום שאמר, על פי הפירוש שאני נותן לחוק הזה חוק חוקתי, את הבעיה ההלכתית, יש ביקורת שיפוטית על חוקתיות חוק, בין המשפט ישיר אותו. אבל פסק הדין הזה הוא פסק דין מרכזי שנתן למושג יהודית ודמוקרטית מובן נוסף מעבר למה שכתבתי במאמר. כמובן שכתבתי אותו במאמרים אחרים שלי, ורמזתי עליו גם במאמר הזה, אבל אני רוצה עכשיו לפתח אותו. ובעצם להביא מה שפסק הדין. בית המשפט העליון עסק בשאלה האם הסמכות של הכנסת כרשות מכוננת היא סמכות בלתי מוגבלת או סמכות מוגבלת. האם הכנסת כרשות מכוננת יכולה לפסול? מכונן חוק יסוד כעולה על דעתה ועל מוחה, או שיש מגבלות על הדרך. והעמדה של בית המשפט העליון הייתה שיש מגבלות על הדרך. אני מדבר עכשיו עם פסקים של נשיאה,
כל מסיבים השופטים שהסכימו עליה, ואני חושב שזה משקף את העמדה של רבים מכל השופטים. יש מגבלות על הסמכות של הכנסת כשופטים, וכל השופטים פסקו כך. אני חושב שהשופט נמצא השופט סולברג, הייתה לו איזה בעיה עם הדבר הזה, אבל גם הם לא החזירו את השאלה הזאת, משום שגם לפניהם השאלה הזאת. ומה שהנשיאה חיות כתבה הוא כך, אני מתחיל לכם. בשלב זה של המפעל החוקתי הישראלי קיימת מגבלה אחת, צרה ביותר, חלה לכנסת מקומה כרשות מכוננת. זאת אומרת, הכנסת כרשות מכוננת אינה כל מכונה. יכולה המון דברים לעשות, אבל לא הכל. יש עליה מגבלה אחת, צרה ביותר. ומהי המגבלה הזאת? ממשיכה. אין ביכולתה לשלול בחוק יסוד את עצם היותה של ישראל מדינה יהודית ולאומה. את זה הכנסת אינה יכולה לעשות. היא המשיכה, קיומה ודמותה של מדינת ישראל באו להאמין השילוב יהודית ודמוקרטית. זהו הלב הפועם של החוקה למוסר ישראל. לכן המבנה החוקתי שלנו אינו שלם, ובהחלט ייתכן כי יתפוספו לו קומות והסתפויות בהמשך הדרך. אך שני עמודי התווך הללו, העמוד היהודי והעמוד הדמוקרטי, הוספו בו זה מכבר. שלילת איזה מהם מובילה להתקוטטות המבנה לו. ואני מסכים לעמדה הזאת. על פי הגישה הזאת, הכנסת היא רשות מכוננת. היא בעלת סמכויות רחבות ביותר, אבל אין לה הסמכות לעשות כל מה שרוצה. היא יכולה לעשות המון, אבל היא לא יכולה לשלול את ערכיה של מדינת ישראל, אין מדינה יהודית ודמוקרטית. הערכים של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית לא מופיעים בהכרזת העצמאות. ולי כשאני כתבתי על זה את פייסבוק, אז ככה, היה קושי, אז איך אני מוביל מתוך הכרזת העצמאות אל היהודית לדמוקרטית? בית המשפט נתן לקושי הזה תשובה של בית המשפט. נכון שהמלצה דמוקרטית בכלל מופיע בהכרזת העצמאות, ולכן הצוות הזה, אחרי השמונה עצמאות, אינם מופיעים שם. אבל מי שקורא את הכרזת העצמאות, רואה בו, אני מביא את לשונו של השופט אדמונד לוי בפסיקה אחרת, ביטוי מזוקק לנרטיב המכונן של ישראל. ערכיה של מדינת ישראל, הכרזת העצמאות מבטאת את החזון של מדינת ישראל, מבטאת את האני מאמין של מדינת ישראל. והחזון, האני מאמין, מוציא את ביטוים המזוקק הביטוי ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ומוכרת. אני כתבתי על זה כמה מאמרים שאני לא טוען שערכיה של המדינה, הכרזת העצמאות היא חוקה מעל חוקה. לא, יש לנו רק חוקה אחת. וזאת החוקה שהכנסת כרשות מכוננת עושה. והכרזת העצמאות היא לא חוקה מעליה, אבל הכרזת העצמאות מכוחה נוצרה האספה האמיתית. היא זאת שיצרה את האספה האמיתית. הכרזת העצמאות היא שקבעה את ה-DNA של האספה האמיתית. וה-DNA הזה של האספה המכוננת הוא לתת ביטוי לחזון ולאני המאמין. לתת ביטוי לחלק הראשון של הכרזת העצמאות, הדורשת לחלק השלישי של הכרזת העצמאות, שהוא בעיקר החלק הדמוקרטי, הזכויות, השוויון של הכל, המשפט וכדומה. ולכן היום ביטוי, צוות הביטוי, המילים האלה, יהודית ודמוקרטית, יש להם חשיבות אדירה, הם לא רק לי לפרש חוקים, הם לא רק לי לפרש חוקי מסוים. הם כלי שקובע
מערכת הסמכויות, מרחב הסמכויות של האסיפה המכוננת בכבודה ובעצמה. אני חושב שיצחק הלוי צריך להיות גאה בהמצאה שמוציא. תודה רבה.